אני מקבל על עצמי למלא כל פקודה שאקבל. אני מקבל על עצמי למלא כל פקודה שאקבל. למען השחרור הלאומי אני מוכן להקריב את חיי. למען השחרור הלאומי אני מוכן להקריב את חיי. אני מכיר במקומות מסתור, רחוקים מעין אדם, הם התייצבו וקשרו את גורלם עם הארגון הצבאי הלאומי, האצ"ל. מפקדים ואנשי שורה, בכולם פיעמה תחושה אחת, תחושת השליחות והנכונות להקריב הכל למען עצמאות ישראל. בדם ואש יהודה תקום. בדם ואש יהודה תקום. יצאנו למלחמה, ידענו את כל הסכנות, ואנחנו השתמשנו בשתי מילים שבהם השתמשו כל לוחמי החופש בהיסטוריה. חירות ומוות. בעקבות פעולות התגובה של האצ"ל מגיבים הבריטים בתקנות חמורות. מעתה, כל מי שיתפס במהלך פעולה או בשעה שנשק בידו, צפוי למאסר עולם או למוות. אפריל 1938, שלושה מחברי פלוגת ביתר שבראש פינה יוצאים לפעולת תגובה לאחר שפורעים ערבים רצחו שישה יהודים בכביש עכו צפת. במהלך התקפה על רכב ערבי, תופסים הבריטים את השלושה והם מובאים למשפט. התביעה דורשת להטיל גזר דין מוות על השלושה. שניים מן הנאשמים, אברהם שיין ושלום ז'ורבין, נחלצים מן העונש בזכות גילם הצעיר ונידונים לתקופות מאסר ממושכות. שלמה בן יוסף, המבוגר מהשלושה, נידון למוות. בכלא עכו, באגף הנידונים למוות, הוא ממתין לגזר הדין. במכתב לחבריו הוא כותב: אני הולך למות, למרות זאת אני שמח. מדוע? מפני שיש לי הכבוד להיות הביתרי הראשון על חבל התלייה. ועל קירות תאו הוא חורט: מוות נגד מולדת זה אפס, למות או לכבוש את ההר. מאמצי הצלתו של שלמה בן יוסף נכשלים. ביולי 1938, בראש מורם, הוא עושה את דרכו האחרונה לעבר חדר הגרדום, והמנון ביתר נישא בפיו. שלמה בן יוסף, הרוג המלכות הראשון בדור המרד, נקבר בבית העלמין בראש פינה. דמותו של הביתרי שהקריב את חייו על מזבח שבירת ההבלגה, משמשת מופת והשראה לבני הנוער הלאומי. אין כובשים את ראש הסלע אם אין קבר במורד, כותב המשורר סקולסקי לזכרו, ואילו זאב ז'בוטינסקי במכתב לאם השכולה כותב: מגרדומו נעשה מגדל, מקברו היכל, מזכרו דת אזרחית. נובמבר 1944, שני אנשי הלכי, אליהו בית צורי ואליהו חכים, מתנקשים בחייו של הלורד מוין, שר המדינה הבריטי, המנהל מקהיר את המדיניות האנטי-ציונית. 1 בינואר 1947, בבית הדין הצבאי בירושלים מתחיל משפטו של דוב גרונר, חייל הבריגדה לשעבר, חבר האצ"ל שנתפס בשעת מבצע החרמת נשק במבצר משטרת רמת גן. עם סיום הקריאה של גיליון האישום קם דוב גרונר ואומר: בית דין זה משולל כל יסוד חוקי. אין כוח בעולם שיוכל לנתק את הקשר בין עם ישראל לבין ארצו היחידה, ומי שינסה ידו תקוצץ. כמו לוחמי המחתרת האחרים העומדים למשפט, גם גרונר הופך מנאשם למאשים. בתי המשפט ישבו אנשים ללא נשק, אבל המאבק לא נפסק. זירת הקרב הועברה מהשדה אל ספסל הנאשמים, ובו אנשים שיצאו בחוץ ולחמו עם נשק, המשיכו בתוך בית המשפט ללחום על דעתם, על רעיונם, על דרישתם.
משפטו של דוב גרונר נמשך יום אחד, פסק הדין אשם, גזר הדין מוות בתלייה. הוא היה קר רוח שנתנו את גזר הדין לביקש לחמים. הוא אמר משהו בדם ואש יהודה נפלה, בדם ואש יהודה תקום. דוב גרונר מועבר לבית הכלא המרכזי בירושלים. בתא הנידונים למוות 48 שעות לפני מועד ההוצאה להורג, הוא כותב למפקד האצ"ל: בשעות כאלה אין משקרים, והנני נשבע שלו הייתה לי האפשרות להתחיל מחדש, הייתי בוחר באותה דרך שהלכתי בה, בלי להתחשב בתוצאות האפשריות. יומיים לפני מועד ההוצאה להורג, תופסים אנשי האצ"ל את מייג'ור קולינס, קצין מודיעין לשעבר, ואת השופט וינדהם לבני ערובה. עוד באותו ערב מחליט המפקד הצבאי הראשי, הגנרל ברקר, לדחות את ביצוע גזר הדין. למחרת משוחררים שני החטופים. השלטונות הבריטים מחפשים מוצא של כבוד מן הסבך שאליו נקלעו, ומעניקים לגרונר את האפשרות לערער על גזר הדין. אך גרונר, נאמן לעקרונותיו, מסרב להכיר בסמכות בית הדין הצבאי ואינו מגיש ערעור. I asked him and he said that I shouldn't ask him. Because he is not going to put himself under the British dominion and so forth, and he wouldn't sign the paper. He had principles, and he was willing to die for his principles. פרשת דוב גרונר הנחיתה מהלומה נוספת ליוקרה הבריטית בארץ ישראל. אומץ ליבו של גרונר, המוכן להקריב את חייו למען עקרונותיו, מעורר הערצה ברחבי הארץ והעולם. Oh, he was a very brave man, clearly. As was pointed out by many people in Britain, including Winston Churchill. He said, I ask you to mark the courage of this man. בזמן הזה מטילים שלטונות המנדט משטר צבאי על ירושלים ותל אביב. השבטת התחבורה ושאר השירותים הציבוריים, עוצר, חיפושים אלימים ומעצרים שרירותיים הם מעשי יום-יום. אולם בשביל מפקדת האצ"ל זו הזדמנות להוכיח שוב ושוב כי אחיזתה של בריטניה בארץ ישראל הולכת ומתרופפת. בזכות הסיוע הניתן לאצ"ל מקרב סדרות רחבות בציבור, רק קומץ לוחמים נתפסים על ידי הבריטים. לעומת זאת, הלח"י והאצ"ל מבצעים בתקופה הזאת עשרות פעולות. גל המבצעים מגיע לסיאו בהתקפה הנועזת על מחנה הצבא הבריטי בשנלר. המאזן האפסי של המשטר הצבאי אינו מצדיק את העומס הכרוך בביצועו. לאחר שלושה שבועות הוחלט לסיימו. לשלוט או לצאת, זו הייתה כותרת מאמר המערכת של הסנדיי אקספרס שפורסם בעקבות פעולת גולדשמיד וכישלון המשטר הצבאי. בגוף המאמר נכתב: היוקרה הבריטית מתגוללת באפר וחיים בריטיים מוקרבים בלא תכלית. בפרלמנט הבריטי תוקפת שוב האופוזיציה את הממשלה. את המתקפה מוביל וינסטון צ'רצ'יל. ואז קם צ'רצ'יל. זה היה היום שבו הוא דפק על הדוכן, כן? ואמר, אי אפשר להמשיך במלחמה המלוכלכת הזאת, כן? או שתגמרו אותם או שנצא משם. אולם מצעד האיוולת של הבריטים נמשך. בעוד הם מנסים להוכיח כי רסן השלטון לא נשמט מידיהם, מחליטים שלטונות המנדט להפעיל את הנועל שבאמצעים. בבית הכלא המרכזי בירושלים ממתינים דוב גרונר ושלושת עמיתיו לגורל, מרדכי אלקחי, יחיאל דרזנר ואליעזר קשני, לביצוע גזר הדין. במפקדת האצ"ל מתגבשת התוכנית לחלץ את הארבעה. ה-14 באפריל נקבע ליום החילוץ. בבוקרו של אותו יום נשלח עורך הדין של הארבעה לבית הכלא כדי להכינם לקראת הבריחה. באתי לבית הכלא כרגיל וביקשתי לראות את גרונר ואת החברים שלו על מנת להודיע להם על ביצוע הפעולה באותו יום. מפקד הכלא אומר לי, לא תוכל לראות אותם. נשאלתי מדוע, לא עונה, הוא אומר לי, לא תראה אותם היום. היה ויכוח בינינו. מכיוון שסוף סוף זכותי בתור פרקליט לבקר את הקליינטים שלו מתי שהוא חפש. פרקליט יהודי אומר לי, הבוקר לקחו אותם, הם בדרך, הם כעת בדרך לעכו. בשחרו של אותו יום, תחת איפול גמור,
ועל פי הוראות המגיעות הישר מרחוב דאונינג 10 בלונדון, מועברים ארבעת הנידונים למוות לכלא עכו. 19 באפריל, 4 לפנות בוקר. כל יושבי הכלא עדיין נמים את שנתם. התכונה ליד תאי המוות מאירה כמה אסירים. בתוך שניות אחדות יודעים כל האסירים על הפשע הנעשה בין כותלי הכלא. יומיים לאחר מכן, כלא ירושלים, מאיר פיינשטיין איש האצל ומשה ברזני איש הלכי שנידונו למוות, מחליטים למנוע מן הבריטים את הסיפוק שבתלייתם. חבוקים זה בזרועותיו של זה, הם מתאבדים ברימון שהבריחו חבריהם. השניים מצטרפים אל עולי הגרדום, הסוללים במותם את הדרך הבלתי נמנעת אל החירות. כלא עכו. בכלא השוכן על יסודותיה של מצודה צלבנית כלואים בעת ההיא 105 חברי האצל והלכי. ההוצאות להורג ממריצות את מפקדת האצל להכיש את ביצוע התוכנית לפרוץ את חומות הכלא ולשחרר את הלוחמים הנמצאים מאחורי סורג ובריח. גם בתוך הכלא מוקמת מפקדה המשותפת לאצל וללכי שתפקידה לתכנן בריחה מן הכלא הנחשב לאחד השמורים ביותר בעולם. במהלך החיפושים אחר דרכי בריחה מגלים אנשי המפקדה בקצה המסדרון חדר שממנו מספקים נפט לכלא. בשל קרבתו לרחוב החיצוני משתכנעים אנשי המפקדה כי זו הנקודה המתאימה לבריחה. התוויה הייתה, אם אפשר להגיע לאותו מסדרון, אנחנו יכולים להתחייב כלפי חוץ שהם לא צריכים לשחרר אותנו עם כל המאמצים לכנס פנימה ולהוציא וזה. אנחנו נגיע בכוחות עצמנו, בתנאי שאם נקבל כמה קילוגרמים חומר נפץ לצורך פיצוץ שני מנעולים. המידע על חדר הנפט נשלח בצופן ומגיע לידיו של קצין המבצעים עמיחי פגלין. הלא מסייר בשטח ומשתכנע. התוכנית המתרקמת, יחידה של האצל תפרוץ את חלון החדר מבחוץ, בעוד העצירים יבקיעו את דרכם לעבר החלון מתוך הכלא. כדי לפרוץ מבפנים מוברחים לכלא חומרי נפץ מוחבאים בתוך פחי שמן, כדי מזון וקופסות ריבה. אחת מקופסות הריבה מעוררת את חשדו של הסמל הבריטי, והוא בודק אותה. לא רחוק משם משקיף על האירוע איתן לבני. בזמן שהכניסו את החומר נפץ, הכניסו אותו מכוסה בריבה. ושכחו להוריד את המעטפות של הנייר המשומן שמחזיק את החומר הנפץ, ופתאום עם הדקר הוא מכניס לתוך הקופסה, הסמל מוציא ובקצה הזה משהו ארוך, הוא לא ראה שזה בדיוק נר של אגנית, אבל משהו מכוסה בריבה, והתחיל ויכוח, אז כמה דקות האלה הנשמה פרחה לי, חשבתי שזה הסוף, באותו רגע הייתה תושייה של אותו צבי פרוסה, כשהוא היה אחראי למטבח היהודי, שהוא אמר, מה זאת אומרת, ריבה לא יש לפעמים שלא נקרשת, כן. יש ריבה שיוצאת בגושים, יש ריבה כזאת, זו ריבה טובה, הוא עוד אפילו ברדי לעשה תנועה, לקיק את זה, אומרת, ריבה מצוינת, כן. וזה נכנס למריצה, וזה נכנס פנימה. 4 במאי 1947. כוח הפריצה ובו 60 לוחמים יוצא מבסיס האימונים של האצל בשוני לעבר כלא עכו. בראש הכוח עומד דוב כהן שלחם נגד הנאצים בשורות הקומנדו הבריטי. בדרכם לעבר היעד מהדהדים באוזני הלוחמים דבריו של עמיחי פגלין, גידי, שנאמרו טרם יציאתם למבצע. לפני יציאתנו הסתכל עלינו גידי ואמר לנו, זהו הגרעין של הצבא העברי. זה עשה לנו, נתן לנו תחושה
שאנחנו חייבים להצליח במבצע הזה ולפרוץ את חומות כלא עכו. השעה 15:30, תא 22. הלוחמים המיועדים להבקיע את הדרך לעבר חלון הבריצה מתכנסים לתדרוך. עם התדרוך אתה יכולת לראות ולחוש בפני האנשים את ההתרגשות הפנימית שיש להם לקראת הבריחה. ההתגשמות של כל המאוויות, כל התקוות, החרדות לקראת יום זה. אחרי שנים של לילות של פחד, שמה כן נצא, שמה לא נצא. על כל פנים, זה היה היום שקיווינו שאכן הוא בא. השעה 16:00, שעת השין, אך כוח הפריצה מבחוץ עדיין אינו מגיע. כאשר עברו רגע, שניים, חמישה, והתקרב לעשרה, התחלת כבר לחשוש, כן יבואו, לא יבואו. ההתרגשות שוב פעם תפסה אותנו, וישבנו בשקט די מתוח. אפשר לומר שברגעים אלה אתה יכולת לשמוע את הלמות הלב יחד עם טקטוק השעון. אבל הנה, בשקט הזה, אולי בגלל השקט הזה, פתאום התחל לשמוע רעש של מכוניות, וידענו, אם אתה שומע רעש מכוניות ובסמטאות האלה, אף אחד אחר לא יישא אלא החבר'ה שלנו, ידענו, הנה הם באו. חוליית הפיצוץ הגיעה כאן עם הטנדר, היינו חמישה איש ביחד, עצרנו כאן, נתתי הוראה להוריד את כל הציוד, ואז נתתי הוראה לחבר'ה להתקדם לכיוון המקום שנקבע. העמדנו את הסולמות למקום, כל אחד לקח מטען, עלינו על הסולמות עם המטענים, תלינו אותם עם וב שנקבע על כל מטען, ואז שנינו ביחד, הביגי זונט, נתנו את השפשוף על המטען, קפצנו והתחלנו לרוץ לכיוון ההוא, לתפוס מחסה. ואנחנו התחלנו לחכות שנייה, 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 מחכים, מחכים, והנה פתאום! התפוצצות אדירה. שבשניות הראשונות אני ממש נשארתי בהלם. נשמע הפיצוץ, אנחנו זונקים קדימה ורצים לעבר הסורגים, ואנחנו יודעים שאנחנו חייבים עכשיו לפוצץ אותם. ואני זוכר את מייק רץ כמו כל אחד אחר שידע את מה שהוא צריך לעשות, והנה מולנו פתאום בא נחשול של הערבים, כל אלה שהיו בחדרים ההם, רצים ממול בפניקה, אתה לא יודע אם אתה צריך לעבור אותם, ואתה צריך לעבור אותם. אנחנו מגיעים למקום, אנחנו הולכים לשים פה את חומר הנפץ, מייק ניגש, שם את המטען, ואני ניגש, בודק, חוזרים אחורה, מחכים ארבע שניות, שעד שבתי לגמר, נשמע פיצוץ, ואנחנו מזרקים קדימה והולכים. אם הישמע רעמי הפיצוצים מוזעקים לעזרה השוטרים המוצבים בתחנת המשטרה הסמוכה. חוליית הרתק בפיקודו של אבשלום חביב מרתקת את השוטרים באש מקלעים ומונעת את החשת התגבורת. בינתיים נמשך המבצע בתוך הכלא. כוח בפיקודו של דוב אפרת מתקדם לעבר החצר. המשימה, חסימת דרכם של הסוהרים. אנחנו שפכנו דלק, הדלקנו בלפידים, והאש צמחה לכיוון הגשר, עלה מסך של אש, וכשראינו שזה הצליח, ושום תנועה לא באה משם, אנחנו התחלנו להסתלק לכיוון הפריצה, לכיוון דרום. הגענו לסורגים, זה המכשול השני שהיינו צריכים לפרוץ על מנת לצאת לחופש. משה סלמון שהחזיק את חומר הנפץ, מגיש אותו, שמים, אני בודק, מדליקים, פיצוץ, והדלת נפתחת. נכנסים למסדרון, היה כולו חשוך אבק מלא, ניסיד, לא רואים למעשה לאן שהולכים, גם הנשימה קשה. אתה משש את הקירות, אינך יודע בדרך נכונה אתה הולך או לא. אבל לפתע אתה מגיע ואתה רואה אלומת אור, ואז אתה יודע, החומה נפרצה, אנחנו הגענו לחופש. הסיסמה הייתה אנו, הם אמרו אנו, ואני עניתי בנו. ברגע הראשון הם לא ירדו מיד, כי אנחנו היינו לבושים במדי צבא הבריטי, אז באופן אינסטינקטיבי הם נעצרו. אבל אני תכף נתתי צעקה, תרדו, הכל בסדר, אנחנו משלכם. הם ירדו כולם, היו התחבקויות, ואיתן התחיל להתחבק איתי, ודוב אפרת, אני אמרתי, אין זמן עכשיו לחיבוקים, חבר'ה, שנצא מהעיר עכו, שנסוג אחרי כן.
עם השלמת הפריצה מתקדמים הבורחים והכוח לעבר היציאה מן העיר. יחידה בריטית המזדמנת באקראי למקום פותחת באש לעבר הכוח. בקרב זה נהרגים 5 לוחמים ונפגעים 7. בהרוגים גם דוב כהן, מפקד הפעולה. הפריצה לחילי עכו מותירה את הבריטים המומים. המבצע מעורר הידים ברחבי העולם ומוכתר בעיתונים כאחד ממבצעי הפריצה הגדולים בהיסטוריה. ודאי שזה היה מבצע מיוחד במינו. המקום היה מוקף מחנות צבא, העיר הייתה אז מאוכלסת כולה ערבים. הסיכון היה אדיר. זה מבחינה צבאית אחד המפעלים האדירים שנעשו אי פעם על ידי איזושהי מחתרת. יולי 1947, מאיר נקר, יעקב וייס ואבשלום חביב, שנשבו במהלך הפריצה לחילי עכו, נידונים למוות. מפקדת האצ"ל נחושה הפעם בדעתה לנפץ את הגרדום הבריטי לרסיסים. שני סמלים בריטיים נחטפים בנתניה לבני ערובה. שחרורם מותנה בביטול עונש המוות שנגזר על השלושה. תגובת הבריטים, מבצע נמר. חמשת אלפים חיילים בריטים סורקים את פרדסי נתניה והסביבה ומחפשים את החטופים אך לשווא. בעקבות כישלון המבצע נסחפים הבריטים יותר ויותר לתוך המערבולת של משחק הכוח ויצר הנקם. היד הזדונית שקיפדה את חייהם של לוחמי האצ"ל חורצת גם את גורלם של הסמלים החטופים. למחרת מתגלות גופותיהם של שני הסמלים הבריטיים בחורשה הסמוכה לנתניה. ההחלטה לתלות את הסמלים הייתה אחת ההחלטות הקשות ביותר שקיבלה מפקדת האצ"ל ומפקדה בכל מהלך המרד. אנחנו לא פסקנו להזהיר בכל השנים ההן, אל תעשו זאת, אל תתלו את חברינו, אל תעלו אותם לגרדום. אבל כשהבריטים לא שאו לעזרות האלו, לא הייתה שום דרך אחר בפנינו, אלא להשיב בתגמול. כמובן, תגמול להחזרי. אנחנו ידענו את זאת ואמרנו את זאת במפורש. אני גם קיבלתי מכתב מאחד אהבות וישיבות אלו שהוא צריך ללכת לווייטהול ולהאשים אותם על כך שבנו היה אחד מן הקורבנות. אנחנו לא רצינו לפגוע לא בבנו ולא בחברו. הדבר היחידי שרצינו להציל את חיי החברים שלנו. ולא ניתן לנו הדבר. יום מלא התגמול הזה, היו עוד עשרות אם לא מאות לוחמים מועלים לגרדום. תצלומי הסמלים התלויים המתפרסמים בעמודים הראשונים של עיתוני בריטניה גורמים זעזוע חסר תקדים. בדיון מיוחד בפרלמנט בעקבות האירוע מתקבלת ההחלטה על דעת כל הבית כי יש לסיים את המנדט הבריטי בארץ ישראל. ההחלטה הזאת משקפת גם את הלכי הרוח שרווחו בציבור הרחב ובקרב משפחות החיילים שנקעה נפשם ממותם חסר התכלית של צעירים בריטיים בארץ ישראל. היוניון ג'ק מורד מן התורן ואת מקומו תופס הדגל הכחול לבן. מטרתו העיקרית של האצ"ל ושל היישוב הושגה. בערב ההכרזה, בשידור לאומה מתחנת השידור של האצ"ל, מודיע מנחם בגין. המרד העברי הוכתר בהצלחה. הארגון הצבאי הלאומי נוטש את המחתרת. במדינת ישראל נהיה חיילים ובונים. לחוקיה נשמע כי חוקינו הם. ואת ממשלתה נכבד כי ממשלתנו היא. לונדון, בניין גנזך המדינה. האמת אינה ניתנת לטשטוש לאורך זמן. מחקרים רבים הנשענים על המסמכים העצורים במחסני הגנזך שנחשפו בעת האחרונה ועל עדויות שנגבו ממקבלי ההחלטות בבריטניה יוצרים תמונה שונה מזו שצוירה בעבר על האצ"ל ובמיוחד על חלקו בגירוש הבריטים מן הארץ. מהמסמכים בארכיון הבריטי עולה בבירור שפעולות האצ"ל הם בראש ראשונה הגורם שמוטט את השלטון, את יכולת השלטון הבריטי בארץ לשלוט
ולשמור על הסדר והביטחון. Certainly the Irgun heightened awareness of the Palestine issue in Britain and helped to discredit British policy in Palestine. יצא לי גם לראיין את מפקד הכוחות האחרון כאן, הגנרל מקמלן, ושאלתי אותו את השאלה הזאת בדיוק, בין שתי המחתרות, בין האצ"ל לבין ההגנה, מי גרם ליותר בעיות, מי הכריע יותר את השלטון כאן, ומקמלן לא היסס, וענה מיד שהאצ"ל בפעולות הטרור שלו נגד השלטון, החטיפות, וזה שהיו צריכים להסתגר מאחורי הבבינגרדים, אלה שהפכו את החיים של הבריטים כאן לבלתי נסבלים, מחוסרי ביטחון ומחוסרי יכולת לשלוט ולהוציא לפועל את החוק הבריטי. הצלת המונים בהעפלה, מחיקת חרפת ההבלגה, גירוש הבריטים ומהלכים מכריעים במלחמת הקוממיות, אילו דפי הגבורה של האצ"ל שנרשמו בזכות פועלם של חבריו, צעירים עבריים מכל שכבות העם, שבהציתם את להב המרד, שינו את גורלו של העם היהודי. האצ"ל של עצמו הוא חיזיון מופלא של בחורים שהלכו לגרדום, עם שירה על השפתיים. לא בכל מקום ומקום היו דברים כאלה. לא היינו לא ג'יימס בונדים ולא סופרמנים, היינו אידיאליסטים. במקום שאני אביע דעתי, אני אביא מובאה מדבריו של המנהיג הציוני הדגול, דוקטור סילבר. הוא אמר בישיבה של ועד ציוני באמריקה, אני מצטט, האצ"ל ייכנס להיסטוריה כגורם אשר בלעדיו לא הייתה קמה מדינת ישראל. בכך אסתפק.